שבאתם, נהניתם. אני באתי לדבר פה על פאקג'ים. אמנם במיטאפ כתבנו שזה שיחה על ווילס, אבל אני לא בדיוק אדבר על ווילס, אני יותר אדבר על פאקג'ים, תוך כדי שימוש בווילס. אבל לפני שאני מתחיל, אני רציתי לשאול אנשים פה, כאילו, אתם כולם מתחום הווב, זה כאילו ג'אנגו, שיש אנשים גם שכותבים קוד וכזה לקליינט סייד, כותבים דברים שהלקוח מריץ, יליים או יוטילטיז אחרים, אז כאילו מישהו כותב פה משהו שהוא לא קשור אך ורק בווב? כלומר, יש פה, אוקיי. אוקיי, tough crowd. אז אני מאוד מקווה שאתם גם תלמדו מזה משהו, כי האמת רוב השיחה היא יותר לכיוון של פאקג'ינג לאנשים אחרים. עושים פאקג'ינג גם לאפליקציה? נכון, עושים פאקג'ינג, אבל בואו נתחיל ולדבר על זה. אוקיי, אז רק שנייה. סבבה, אז קודם כל מי אני? אני עובד בחברה בשם גיגה ספייסס, אני עובד ביחד פה עם ניר, אנחנו עובדים על מוצר שקוראים לו Cloudify. בשתי מילים, Cloudify זה Cloud Orchestration Framework, שהוא פלאגבל והוא כתוב בפיור פייתון. אני חושב שאני איזשהו סיסאדמין אופס כזה, הייבריד, אני לא דב אופס, מי שקרא לי דב אופס הוא לא, אל דברו איתי. אני מחשיב את פייתון בתור איזשהו תחביב כזה, אני לא חושב שאני איזשהו מפתח, כנראה שרובכם כותבים קוד הרבה יותר טוב ממני, אבל אני השקעתי די הרבה מאמץ בלנסות ולגרום ל-CLI שלנו שהוא פייתון בייסט לרוץ על מולטיפול פלטפורמס, כשאני מדבר על מולטיפול פלטפורמס אותנו מעניין שלושת הגדולים, OSX, לינוקסים ווינדוס. כמון דוני שי. אז במהלך ההרצאה, אם יש לכם איזה שאלות, הערות, אין בעיה, רק תעשו לי טובה, תרימו יד ואין בעיה. אז ככה, אני אדבר בקצרה על הוויל פורמט, מה שונה בוויל פורמט, בשביל מה בכלל לעשות אותו, אספר קצת על הניסויים והתהיות שלנו עם הפאקג'ינג, מה עשינו, היה לנו איזושהי פרסה עם כלי שנקרא פה אינסטולר, היום החלפנו את זה לאיזשהו סטאפ וויזרד כזה משלנו. נדבר קצת על ווילס על ווינדוס וווילס על לינוקס, כשתכלס על לינוקס זה גם OSX. כל השיחה, אני מדבר, כשאני נותן דוגמאות, אני מדבר על פייתון 2, מי שמשתמש ב-3 אני מצטער, אבל אני חושב שהרוב פה הוא רלוונטי גם ל-3, ככה שלא נראה לי שיש יותר מדי דברים שיהיו שונים. הדברים שאני לא אדבר עליהם זה דברים בסיסיים של ווילים, איך יוצרים ווילים, איך עובדים עם ווילים, זה דברים שאתם יכולים למצוא בטוטוריאלס בפייתון.org או בכל מקום אחר, אין טעם שאני אספר לכם מה שיש כבר כתוב 1,000 פעמים במקומות אחרים. אז בואו נתחיל, אז הוויל פורמט, אז וויל פורמט יש לו פאפ יפה מאוד משלו שאני ממש ממליץ לקרוא אותו, הוא די ברור וזה 427 שאתם רואים למטה, הוא מגדיר את הוויל פאקג' כשהוא גם מסתמך הרבה על 426 ו-376 שזה פאפים שאחד מהם מגדיר את המטה דאטה שצריך לבוא בתוך הפאקג' איזה מטה דאטה הוא צריך לכלול כדי שהאינסטולר ידע אם מותר לו להתקין את זה, אם אסור לו, מה להתקין, איך להתקין וכדומה. ו-376 שמדבר שם על uninstalling וה-API של האינסטולר וכדומה וכדומה. זה בגדול, יש עוד פאפים אחרים קטנים שיש להם נגיעה פה ושם. למטה זה דוגמה ל-Covets Wheel. Covets Wheel בסופו של דבר זה זיפ. כאילו אם אתם תחליפו וויל בזיפ, אתם תלחצו עליו עם איזשהו ארכייבר כזה או אחר, הוא ייפתח. השם של הוויל הוא חשוב. אתם לא יכולים להחליף לו את השם ולצפות שפיפ לצורך העניין יפתח את זה, הוא לא, הוא יסרב. כלומר, השם שלו זה חלק מהמטה דאטה של הוויל. אוקיי? בעצם, כמו שאתם רואים, אז אני פה נותן דוגמה של וויל שהוא של ריקווסט. אז רגע? יפה. אז ריקווסט זה בעצם השם של הדיסטריביושן, הגרסה שלו, פאי 2, פאי 3, הכוונה היא קומפטביליטי עם פייתון 2 ו-3 כמובן. נון, הכוונה היא ל-ABI טאג, שזה יותר רלוונטי בפייתון 3. לא ניכנס לזה.
ו-Any זה הפלטפורם טאג, שזה הכוונה היא Windows, Mac, וכדומה וכדומה. כאשר Any הכוונה היא שזה בעצם Pure Python Wheel, שאין לו בעיה לרוץ לא על Linux, לא על Windows ולא על Mac. והשילוש האחרון הזה, יש לו ממש פט משלו, שמגדיר בעצם כל... באיזה אפשרויות אפשר ואיך הן מפורסרות על ידי אינסטלר וכדומה, וזה PEP 425 אני חושב. אופה, סורי, ג'יסוס. אוקיי, עכשיו הערה קטנה, כשאני אומר, אני אגיד הרבה פעמים distribution בשיחה, כשאני אומר distribution אני מתכוון לפייטון פקאג', פשוט בכל הפאפים ובכל המסמכים של פייטון הם אומרים distribution, הם מתכוונים לפקאג', מה שאתם מורידים מפייפי. אז כשאני אגיד distribution אני מתכוון לפייטון distribution, פייטון פקאג', אלא אם כן אני אגיד distribution, Linux distribution, זה כדי למנוע פה אי בהירות כזאת, שהרבה פעמים distribution זה כוונה לסנטוס, אובונטו וכדומה. אז איפה השינוי? אז בגדול, הפורמט של וויל, הסלינג פוינט שלו הכי גדול, הפורמט הזה נועד להפריד בין הביל סיסטם שלכם לאינסטולר. אין סטאפ פאי בתוך הוויל. אין שום לוגיקה בתוך סטאפ פאי שהאינסטולר אמור לדעת לעבוד איתה כדי להתקין את הקוד שלכם איפה שהוא אמור להתקין אותו. וויל פורמט בסופו של דבר זה רק קבצי ה.py וקבצי המטדאטה של הפאקג'. אין בפנים טסטים, אין בפנים דוקומנטציה, אין בפנים, לא יודע, דברים אחרים שאתם יכולים למצוא באיזשהם SDistים של פאקג'ים. אז כתוצאה מזה כבר הם הרבה פעמים הם הרבה יותר קטנים בגודל, והם הרבה פעמים גם הרבה יותר מהיר להתקין אותם, כי זה פשוט בסופו של דבר רוב הזמן זה פשוט unzip לתוך ה-side dist של המערכת ההפעלה. הם לא כוללים compiled python bytecode, שזה אם מישהו עבד פה עם אגים, בתוך אגים בדרך כלל יש קבצים שנקראים עם סיומת UIC, בדיוק, אז הם לא כוללים את זה, וזה בעצם מה שזה אומר, שאתם לא צריכים ליצור וויל לכל פייתון, כאילו לפייתון 2.7, ל-2.6, ל-3.3, 3.4, יצרתם ל-2.7, זה מספיק, בדרך כלל גם 2.7 או 3 ביחד, אין צורך ליצור לכל פייתון ורשן בנפרד. Includes compiled extension, שאני לא יודע אם הרבה פה נתקלו עם זה, אבל זה יכול להיות major pain killer להרבה מהאנשים, כולל אותנו, ואני אתעכב על זה מאוד בהמשך. אבל בגדול, אתם, בתוך וויל, כל ה-shared extension שהיום צריך לקמפל על המכונה, ואתם צריכים את הקומפיילרים, ולא יודע אם זה C או Fortran או whatever, זה כבר בא pre-compiled. שזה בעצם מה שהם למדו מלינוקס, דיסטריביושן כאלה ואחרים, להביא את כל הדברים כבר pre-built ולחסוך זמן למשתמש. וכמובן דוקומנטציה, שזה כל הפאפים שהראיתי מלפני זה. אגים לצורך העניין, הרבה מהמידע היה רק בראשים של המפתחים. אנשים ניסו לעבוד, ניסו לפתח עוד פיצ'רים, לתקן באגים, הרבה פעמים זה פשוט לא עבד. הפורמט הזה הוא מתועד וכל אחד יכול ללכת ולנסות להגיש איזשהו פאפ, איזשהו תיקון, איזשהו פיצ'ר נוסף. אוקיי. סבבה, פה ממש שתי דוגמאות נורא פשוטות, אני לא יודע אם אתם רואים את זה, זה קצת קטן, אבל בגדול, הדוגמה העליונה, אני מתקין פה NumPy ו-SciFi, שזה שתי distributions נורא נפוצים בכל ה-Scientific Python, אז אתם רואים שמתוך וויל על המק שלי אני מתקין אותם בחמש שניות, לעומת מהסורס שאני מנסה להתקין אותם זה רץ לי שתי דקות, ובסוף זה נופל לי על זה שאין לי קומפיילר של פורטרן. אם אתם תנסו לחפש בלוג פוסט איך אני מתקין NumPy או SciFi על המק, אתם תמצאו בטח עשרות או מאות בלוגים איך אני מתקין את זה, וכל מיני פתרונות יצירתיים כמו כל מיני custom installers ולהתקין קומפיילרים והומברו ומקפורטס ומה שאתם לא רוצים, אותו דבר על Windows כמובן. ובסופו של דבר יש המון דיסאינפורמציה בנושא הזה, יש גם קונדה וסרט שלם. הדבר הזה למשל הוא מאוד נחמד בזה שאתם פשוט
רק פייתון, זה פשוט פייתון נטיב, זה משתמשים בפיפ, שפיפ עכשיו הפך להיות כלי בילטין של פייתון, ופשוט אני יכול להתקין את זה תוך וירטואלן, אין שום בעיה, אני צריך איזשהו אינסטולר חיצוני וכדומה. זה עוד איזושהי דוגמה ממש קטנה על משהו ששכחתי לציין מקודם, בגלל שהווילים הם פשוט כיסי זיפ, אני לא חייב אפילו setup tools או פי בשביל להתקין אותם, אני יכול פשוט לעשות, עוד פעם, מצטער שזה כזה קטן, אבל בגדול אני יוצר virtual end, אני מוריד את הוויל של requests, אני עושה לו unzip לתוך site packages, ואני מריץ את הקוד, אני לא השתמשתי אפילו פה בפיפ. אם אתם משתמשים באיזה קונטיינרים בשביל לפרוס את הקוד שלכם, או אתם רוצים שהקונטיינרים שלכם יהיו כמה שיותר קטנים, אתם לא חייבים אפילו להתקין פיפ, אתם יכולים להתקין את הקוד שלכם ככה ולחסוך עוד איזשהו כמה מגות, או אם מישהו מוטרד מהסיקיוריטי של פיפ, אתם, עוד פעם, אתם יכולים פשוט לוותר על פיפ במידה ואתם לא צריכים אותו. אני כבר אציין שכמובן לאינסטולרים עדיין יש איזשהו, לפיפ לצורך העניין, יש עדיין איזשהם פלוסים, כמו למשל אינסטולרים דואגים לדפנדנסי שלכם, הם דואגים לאפדייטים, הם דואגים למשל לפוסט-אינסטול טסק, כמו להתקין את כל ה-entry point scripts, אם אתם מכירים, תחת bin, תחת scripts, פייתון הרבה פעמים שם את ה-entry point scripts שלו, אז זה לא יקרה פה, אבל האפשרות הזאת היא נחמדה. כן, עכשיו אני אעשה רגע מעבר חד ואני אספר איך אנחנו בכלל הגענו לנושא הזה של הווילים. אז בשביל להסביר את זה, קודם כל אני אסביר על ה-CLI שלנו, Cloudify CLI, שזה בעצם אחד הכלים הראשונים שהיוזרים צריכים בשביל להשתמש בקלאודיפיי. זה בעצם איזשהו common line utility שבעזרתו עושים את רוב הפעולות שאפשר לעשות עם קלאודיפיי. הוא מבוסס פייתון 2.7 כיום, כולל C extension שבאים מהדפנדנסי שלנו, פי קריפטו. הוא כולל מנגנון של פלאגינים, כלומר יוזרים יכולים לכתוב פלאגינים לדבר הזה ובעצם להרחיב את האפשרויות שלו. הוא צריך להיות מולטי פלטפורם, כלומר אנחנו רוצים שיוזרים מכל שלושת המערכות הגדולות יוכלו להשתמש בדבר הזה, ואנחנו רוצים שגם שההתקנה שלו תוכל להיות אופליין, כלומר אנחנו לא רוצים דפנדנסי בפיפ, הרבה מאוד מהארגונים שאנחנו עובדים איתם אין להם גישה לפיפ, הם עובדים דרך איזה פרוקסי, הם עובדים עם פיירוולים שחוסמים, אי אפשר לצאת החוצה. עכשיו זה, הדרישות פה הם רובם, חוץ מהאופליין האחרון שקצת pain in the neck, רוב הדרישות פה זה בסדר, נכון להיום למערכות יוניקס, קצת יותר בעייתי על Windows, ובעתיד זה ככל שאם, לא יודע, מישהו ראה, פדורה למשל, 23 אמרו שהם הולכים לצאת עם פייתון 3 only. זה, ועוד כנראה עוד שנה, שנתיים, שלוש, כל הדיסטריבושנס הגדולים יכולים להיות עם פייתון 3 only, ואנחנו נהיה פה קצת בברוך. אז אנחנו צריכים to step out game, מה שנקרא. עכשיו, כל הסליידים הבאים יתייחסו קצת לווינדוס, כי אנחנו, ווינדוס זה הפריימרי קונצרט שלנו פה, לא צריך, אין מה לעשות, יש לקוחות, אבל זה רלוונטי, כאילו, הדוגמאות אני חושב הן רלוונטיות לכל המערכות, אין פה שום דבר ממש ספציפי חוץ מהכלים שהשתמשנו בהם לווינדוס. כן, אז הניסיון הראשון שעשינו לעשות פאקג' לווינדוס בעצם היה באמצעות כלי נחמד שנקרא פי אינסטולר. פי אינסטולר, ויש לו הרבה מאוד כלים מקבילים כמו פי טו אקזה, ויש אני חושב עוד שלושה או ארבעה כלים אחרים שמתחרים על הנישה הזאת. פי אינסטולר בעצם מאפשר לכם ליצור איזשהו בנדל של התוכנה שלכם עם הפייתון בילטין בפנים ערוז בצורה מיוחדת, שכאשר אתם בעצם עושים דאבל קליק על ה.exe או על הביינרי או מפעילים את זה דרך ה-command line, קורה איזשהו תהליך של bootstrap, כאשר שבעצם הכל נפתח לאיזשהו temp environment כזה, והפייתון אינטרפרטר שבילטין בתוך הסביבה הזאת מתחיל לרוץ וקורא לקוד שלכם. כן, אז ובחרנו בכלי הזה ספציפי ולא ב-Py2Exe, פשוט כשאני בדקתי את זה ראיתי שהוא פעיל, שהוא maintenance, שיש pull requestים וקוד ויש דוקומנטציה ממש טובה. אני לא יודע מה, אולי טעיתי ו-Py2Exe יותר טוב, אבל פשוט אני נטו בחרתי כי ראיתי שהוא אקטיבי מבחינת הפיתוח שלו. בואו נראה, אנחנו
אנחנו פה בחצי, אני טועה אם אני רוצה להראות לכם דמו של יצא של פי אינסטולר או לא. בואו נראה. אוקיי, שנייה, אני רק... אוקיי, רק שנייה. סבבה. אוקיי, סורי, אז יש לי פה איזה וירטואלן שיש בי... כן, סליחה. אוקיי, יש לי פה איזה וירטואלן עם פי אינסטולר כבר מותקן, אני אדלג מעל התהליך של ההתקנה, ואני פשוט אראה לכם ממש ריצה, ממש זריזה של פי אינסטולר על איזשהו Hello World הכי מטופש. אוקיי, אז הנה פשוט ריצה, תיקח 10 שניות הריצה הזאת. בגדול מה שקורה פה שפיינסטולר מתחיל מהקוד שאני הפניתי אליו ומתחיל פשוט לסחול ולמצוא את כל האימפורטים וליצור מזה איזשהו ארכייב ו-TOC כזה שלו, לא משנה. בסופו של דבר מה שהם מקבלים זה איזשהו כזה build ו-dist. dist זה בעצם מה שאני רוצה, יושב בפנים Hello World שלי ואני יכול ממש להריץ אותו. תודה. אם אני אבדוק מה זה, אז... אקזקיוטבל, 86-64 אקזקיוטבל, בראבו, נפלא, מדהים, אפשר ללכת הביתה, נכון? הבעיה שזה לא כזה פשוט. סליחה? אז זהו, הלו, אני משהו בטח כמו איזה 20-30 מגה. אז כמובן, כן, אבל מה זה היום 20-30 מגה? זה, אני יכול, אתה יודע מה, אתה אומר לי 20-30 מגה, אני אומר, סבבה. כאילו, אם זה מולטי פלטפורם והכל, קניתי. היום זה לא הבעיה שלי, כאילו. אבל, סליחה? אתה יכול לעשות דקומפייל לדבר הזה, זה לא באמת, זה לא איזשהו, כאילו אם אתה רוצה להסתיר את הקוד שלך, אתה לא תוכל עם זה, כאילו. כן, יש באתר של פי אינסטולר, יש ממש, ממש מתועד איך התהליך הזה קורה, וזה אופן סורס והכל, אתה יכול ללכת ולראות איך הם עושים את זה. אבל... מה בעצם, מה הבעיות שאנחנו, מה חווינו? אז קודם כל, האפליקציה צריכה להיות needs to be aware that it's frozen. אני אראה דוגמה של קוד למה הכוונה, אבל בגלל שאתה, בסופו של דבר, הסביבה שבה הקוד שלכם רץ כשאתם משתמשים בפי אינסטולר, זה לא אותו סביבה שהקוד שלכם רץ כשאתם משתמשים, פשוט מריצים את זה מתוך הפייתון הרגיל שלכם. יש שינויים קלים כאלה ואחרים, למשל, משהו שראיתי אתמול, אם אתם עושים sys stdout.encoding בפייתון, אתם תקבלו למשל UTF-8. תחת פי אינסטולר אתם תקבלו none. כנראה שלא תצפו לנון בקוד, זה בעיה. אתם צריכים עכשיו ללכת וכאילו זה יוצר מסלול כזה נפרד, מוצר נפרד, דרך נפרדת ללקוד שלכם, שמהר מאוד יכול להיות שאתם תגידו וואלה לא מתאים לי. האימפורט דטקשן של פי אינסטולר יכול, הוא לא מושלם כמובן, הוא לא יכול להיות מושלם מהסיבה שיש אימפורטים שהם דינמיים שפי אינסטולר לא יכול למצוא אותם. ובקטע הזה תתפלו כמה זה קורה, זה נשמע שזה לא כזה, אבל זה קורה. הרבה פעמים יש קוד נכתב בצורה שהוא בעצם הולך לפיפ, למטה-דאטה ומחפש מה מותקן לי ואז הוא בוחר במה להשתמש. אז זה יכול להיות בעייתי ואתם תמיד צריכים לדעת מה פי אינסטולר מצא, ואם הוא לא מצא אתם צריכים להגיד לו שימצא את זה בכוח, והרבה פעמים אתם לא יודעים מה לחפש בכלל כי יש לכם קוד בייס מאוד גדול. זה יכולה להיות בעיה, וזה יוצר כזה מצב שאתם תמיד חיים באיזשהו פחד תמידי כזה ששכחתם איזשהו דיפנדנצי. ביי ביי דינמיק לודינג, הכוונה היא שאנחנו לא באמת יכולים להשתמש פה יותר בפלאגינים, ומהסיבה הפשוטה היא שאולי אנחנו יכולים לעשות איזשהו מנגנון שיקרא קפצי פייתון ויביא אותם יותר פלאגין, אבל עכשיו אנחנו צריכים להביא את הדפנדנציז של אותו פייתון. כלומר, אם יש לכם איזשהו פלאגין שעכשיו משתמש בספרייה שהיא לא בסטנדרט לייברי והיא לא אצלנו בבנדל, אז עכשיו צריך להביא אותה גם, ועכשיו השאלה נשאלת איך אתה הורס את הדבר הזה.
בעיה. ויש עוד כאלה גוטשס קטנים, למשל כרגע לדבר הזה פייתון 3 סופורט הוא בפיתוח, פאקג' ריסורסס שזה מנגנון כזה שאפשר בעצם לחפש מה מותקל לי כרגע במערכת ולחפש ריסורסס של דיסטריביושנס, הוא לא עובד, הוא כאילו עובד אבל יש לו יכולת מאוד מוגבלת. חוקס, אני לא אדבר על חוקס, אבל זה גם, זה איזשהו מנגנון של פיינסטולר שהוא קצת פלייקי כזה. אוקיי, וזה דוגמה למה שדיברתי קודם, adapting for being frozen. אז הדבר הזה שבפייתון רגיל לצורך העניין אתם תצפו לקבל פה את הפאת של המודול הנוכחי, תחת סביבה של פיינסטולר יכול להיות שאתם לא תקבלו את מה שאתם ציפיתם, ואתם צריכים לעשות משהו כזה. כלומר, אם אני רץ בתוך frozen environment, הבייס דיר שלי זה עכשיו הדבר הזה, שזה פיינסטולר מזריק לתוך ה-SIS מודול, ממש בריצה. שאלה עד כמה זה מפריע לכם, יש לכם הרבה דברים כאלה, יכול להיות שאתם כבר לא תרצו, כי לא יודע, לדעתי זה די מכוער ושביר ולא כיף. אז מהר מאוד זנחנו את פיינסטולר, כי פשוט לא הבנו שזה לא הולך להמשיך טוב, והתחלנו לחפש פתרונות אחרים, ומה שהגענו אליו כרגע זה הפתרון שהגענו אליו, ומתכוונים לשפר את זה. אנחנו התחלנו ליצור בעצם custom installer באמצעות installer maker שנקרא Inno Setup, ששוב, אני בחרתי אותו לא כי הוא הכי טוב או הכי זה, פשוט ראיתי שהוא יש לו אחלה תיעוד והוא נראה שהוא עדיין מתוחזק. ובעצם מה שאנחנו התחלנו לעשות זה ליצור וויל לכל אחד מהפאקג'ים שלנו, מהדיפנסי שלנו ומהווילים לקוד שלנו, שכמובן כחלק מזה אנחנו קיבלנו את זה שכל השאר דיפנסי שלנו הם עברו להיות pre-compiled. אז אם אנחנו עכשיו מדברים ספציפית על Windows, אני כבר לא צריך לבקש מהיוזרים שאלה הם Visual C++ על ה-Windows בשביל שאני אוכל לקמפל Python modules. הווילים כבר עושים לי את העבודה, כשאני יוצר ווילים הם מקומפלים ואני יכול לפרוס אותם על Windows ואין לי שום בעיות עם זה. אז בעצם מה שעשינו באינסטולר הזה, אנחנו ממש הכנסנו את הסטאפ של פייתון, ממש מאתר שמנו אותו בפנים, שמנו פיפ, שמנו וירטואלנד ואת הווילים האלה שיצרנו, ובעצם בזמן ההתקנה מה שקורה זה שיוזר מקבל פרומט, אם פייתון לא מותקן לו, אתה צריך להתקין פייתון, מתקין פייתון, אין לך פיפ, תתקין פיפ, אין לך וירטואלנד, תתקין וירטואלנד, ובתוך הווירטואלנד הזה מותקנים כל הווילים שלנו. כן. אתה אומר שכל פיפ מופיילד, זה אומר שיש לכם שלוש גרסאות. זה אומר איזה גרסאות? Windows, Linux ו... נכון, נכון, אבל זה כאילו... אוקיי, אז פאבל שואל פה בדיוק שהוא אומר שכאילו שיש לי בעצם שלוש גרסאות שאני צריך גם ללינוקס, גם למק, גם לווינדוס. כן, כאילו בוא נגיד שכרגע הפתרון הזה הוא ספציפית תפור לווינדוס, ועל לינוקס ועל OS X עדיין לא יישמנו את זה, כי אנחנו גם רוצים לראות איך זה אצל הלקוח בשטח. לא, הכוונה לסטאפ פאקג', סטאפ כאילו, אבל כן, אנחנו, כן, אתה צריך לקמפל, ובלינוקס זה עוד יותר בעייתי ואני ארחיב על זה בסוף, אבל כן, אתה צריך לקמפל בנפרד לכל סביבה, כן. אם אתה כבר עושה אינסטולר לכל OS, כשיש לך כבר את כל הפייתון והפיפ, למה בכלל להתעסק בוויז? למה לא להתקין את כל הצלחה בספרייה אחת גדולה, לקבל ספזית ולשים את זה בהיסטוריה? כן, זו גם גישה שאתה יכול לעשות. העניין הוא שהווילים פה הם מאוד זולים, אז בגלל זה נטו הקלות שבה אתה יוצר אותם, וזה שהם מקומפלים, פשוט חוסך לנו הרבה זמן, וגם אני יכול עכשיו להעלות אותם לפייפי, בלי קשר, את מה שאני צריך, וכאילו ככה אני כאילו זכיתי בשתי העולמות. אני גם, אני עשיתי בילד, אני עליתי לפייפי, ועל הדרך אני עשיתי עכשיו סטאפ פאקג' כזה, ואתה יודע. זה וויז של חבילות שאתם עושים? גם וגם. גם וגם. כאילו, אנחנו עושים וויז של הקוד שלנו, ושל כל הדפנדנסיס שלנו, שחלק מהדפנדנסיס שלנו כוללים shared library שאנחנו צריכים לקמפל אותם לפני שאנחנו מביאים אותם ליוזר. אני לא רוצה שהיוזר יצטרך קומפיילר למכונה שלו.
אז זה פחות או יותר סיבה למה Wheels make sense for us. אני רוצה להביא ליוזר את הקוד פייתון שהוא כבר פוסט קומפייל, כבר התבלבלתי בעצמי, ובווינדוס זה בעיה, זה ממש בעיה, כאילו בלינוקס זה עוד איכשהו סביר להתקין GCC, כי זה כזה, בווינדוס זה ממש לא. אני אדלג על הדמו של האינסטולר, כי אני קצת לחוץ בזמן. כמה מילים על קומפיילינג ופייתון על ווינדוס. אז שוב, כשאני מדבר בקונטקסט של 2, זה היה בלתי אפשרי, used to be impossible. לא יודע אם הרבה אנשים מכירים את האתר הזה, אבל זה בעצם אינדקס שכולל הרבה מאוד חבילות שהן pre-compiled לפייתון, לווינדוס. פשוט אינדקס ענקי, שבדרך כלל אם הייתם צריכים להתקין דברים כמו PyCrypto למיניהם, ודברים של Scientific Python, פשוט לכו לשם, תתקינו את זה משם, עזבו, אל תנסו אפילו לקמפל. לפני, אני חושב משהו כמו שנה, מישהו ממייקרוסופט שחרר את הדבר הנפלא הזה, מייקרוסופט ישו C++ for Python 2.7. החיים מאז, לפחות למי שצריך 2.7, מאוד מאוד פשוטים. אתם פשוט מתקינים את הדבר הזה, וכשאתם צריכים לקמפל, הכל עובד. זה נס, זה פשוט נס, כי לפני זה היה מאוד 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 בעייתי לעשות את זה. היו צריכים לטעון כל מיני environment variables. לא כיף. הדבר האחרון שאני דווקא כן הייתי רוצה לראות, יש את האתר המגניב הזה, בוא נראה אם הוא יטען לי. כמובן שהוא יטען לי פה. פאק. עכשיו זה ווילים, עכשיו זה ווילים, נכון, אני בדיוק היום כשאני עברתי להרצאה אני כזה, וואי, עכשיו זה הכל ווילים, נכון, עכשיו זה הכל ווילים, וזה הרבה יותר פשוט, כאילו, הרבה יותר סטרימליין. האתר הזה, ה-Python Wheels, בעצם נותן פה רשימה של ה-360 Python Distributions הכי פופולריים בפייפי. אפשר להגיד שאנחנו אוטוטו בחצי, בפייקון מישהו בדיוק עשה הרצאה דומה לזאת, והוא הראה את הדבר הזה והיה 130, אני חושב. אז אנחנו, אני חושב שעד סוף שנה אנחנו נעבור את ה-200, אני מקווה. ולווינדוס ספציפי טיפ, הדבר הזה AppVeyor, למי שלא מכיר, זה SaaS CI כזה, כמו Travis, כמו Circle, הוא נותן סביבות ווינדוס. אם אתם צריכים לבנות מתישהו, אתם צריכים לבנות משהו לווינדוס, הדבר הזה יחסוך לכם הרבה מאוד זמן, אתם לא צריכים עכשיו להתעסק עם מכונות וירטואליות, מכון באמזון, אתם כותבים, כמו בטראביס או בסירקל, אתם כותבים איזשהו קונפיג, שמים שם את כל הסקריפטים שלכם, וזה רץ אוטומטית על כל פוש שלכם, כל קומיט, אז אחלה כלי, ובכלל לא רק לפייתון, יש לו, בסביבה שלו יש לו המון דברים שהוא תומך, אז תסתכלו על זה. הוא בודק שהתקנה עובדת? הוא יכול גם לבדוק התקנה עובדת, אבל בגדול, אתה יודע, אם אתה מכיר טראביס, אתה מכיר את ה... אז אתה, אם יש לך נגיד גיטה ואתה שם איזשהו קומיט, הדבר הזה רואה שיש קומיט, עושה קלון לרפו שלך, בונה את הדברים לפי איך שאמרת לו לבנות, אם צריך מפבלש את זה לפייפי, אם צריך עושה עליהם טסטים, לראות אם הכל עבר וכדומה. סורי. אוקיי, עכשיו, אז הפתרון שלנו הוא לא מושלם. המינוסים פה שבעצם אנחנו מתקינים פייתון גלובלית ליוזר. היוזר כאילו רואה את הפייתון הזה, הוא יכול לעשות את הדברים, הוא יכול להסיר אותו כי הוא ישאל, וואי, מה זה הפייתון הזה? אפילו לא התקנתי פייתון. הוא יכול לעשות לו אפגרייד, הוא יכול עכשיו, לא יודע, לשנמך אותו, לשבור אותו, ואז כתוצאה מזה פוטנציאלית יכול לשבור לנו את ה-CLI. ההתקנה שלנו היא לא נקייה, אנחנו משאירים את הפייתון מאחורה, אנחנו משאירים פיפ מאחורה, כי אנחנו לא יודעים אם אנחנו יכולים להסיר אותם, אולי היוזר התחיל להשתמש בפייתון מאז. אנחנו גם משתמשים בווירטואלנד, וכמו שאמרתי, ואנחנו משתמשים בו כדי ליצור וירטואלנד ל-CLI שלנו, ושהיוזר לכאורה לא יראה את כל מה שהתקנו. זה על פניו לא באמת צריך את זה, כאילו, אנחנו צריכים את זה עכשיו, אבל בגדול, וירטואלנד זה כלי למפתחים, זה לא כלי לפאקג'ינג, זה לא כלי להתקנה, לא באמת צריך את זה שם, אבל כרגע זה שם בשביל
בתור quick and dirty hack שעשינו. אבל מצד שני, הפלוסים, אנחנו אין לנו יותר שתי מסלולים של אם זה פיין סטורי, אנחנו צריכים לעשות את זה, ואם זה לא פיין סטורי, צריך לעשות את זה. יש לנו הרבה יותר, כאילו, אנחנו הרבה יותר confident במה שאנחנו, מה שאנחנו נותנים ללקוח. אנחנו יודעים שזה כנראה לא ישבר בגלל איזשהו משהו בסביבה של הפיין סטורי. פלאגינים עובדים כמו שצריך, אנחנו עכשיו לא צריכים לעשות איזשהו בנדלינג מקדים של הפלאגינים שלנו, ויוזר יכול להתקין פלאגינים כמו שרצינו שהוא יתקין אותם. ואומנם יש פה יותר מינוסים מפלוסים, אבל המשקל הכולל של הפלוסים הרבה יותר חשוב מהמינוסים הקטנים יחסית. אבל אנחנו... זה מצווה להשאיר בית המקום. אולי אנחנו נחשוב על זה ככה באמת, כן. אז מחשבות לסיבוב הבא, אנחנו כבר חושבים על מה לעשות. בגדול, מה שאני חושב על לעשות זה להביא את הפייתון באיזושהי צורה שהיא פורטבל, כלומר שהוא לא מותקן גלובלית ביוזר, אלא להביא איזשהו פורטבל פייתון שיבוא עם ה-CLI ורק ה-CLI ישתמש בו. אני מכיר לפחות פרויקט אחד שעושה משהו דומה, וזה Vagrant, שעושה את זה עם רובי, למי שמשתמש. נראה אם זה יצליח, אני אופטימי. דרופבוקס עשו את זה. כן. אני ראיתי משהו על זה. אני לא יודע עד כמה זה פתוח. הם גם עושים מפוסקציה. צריך, דרופבוקס זה הדוגמה הקלאסית לאפליקציית פייתון אצל היוזר, אבל תשמע, יש להם את גוידו שעובד שם, אז אני מניח ש... בלי גוידו? כן, הם עושים את זה לפעמים. אוקיי. אוקיי, וסלייד אחד על ווילס הלינוקס. אז כמו שכתוב, surprisingly or not, הדברים לא כל כך מתנהלים כל כך טוב על לינוקס, וזה יותר קשור לפלטפורם ווילס. כשאני אומר פלטפורם ווילס, אני מתכוון לווילים שכוללים איזה שהם shared extensions מקומפלים. נכון להיום אתה לא יכול לעלות לפייפי ווילים עם C-extensions מקומפלים ללינוקס. אפשר לעשות את זה רק לווינדוס או ל-OS X. הסיבה לזה היא שבעצם פייתון לא יודעים מספיק פרטים על המכונה שלך, וכתוצאה מזה הם לא בטוחים עם הפייתון שאצלך, אם הוא מקומפל כמו שהם חושבים שהוא מקומפל, האם כל ה-share dependencies שהם צריכים נמצאים איפה שהם צריכים. יש על זה הרבה דיבורים, אבל היום אני חפרתי קצת במיילינג ליסט, אני לא בטוח שזה אי פעם ייפתר, כאילו, כי בסופו של דבר הסביבות של OS X ו-Windows הן יחסית מאוד צפויות, ובלינוקס הדברים פשוט all over the place. אז נכון להיום אתם לא יכולים, כאילו, אל תתבלבלו, פיור פייתון, אתם יכולים לשים בפייפי, אין שום בעיה. אם זה פייתון, רק פייתון, אתם יכולים להעלות את זה, זה יעבוד על לינוקס, זה יעבוד על Mac, זה יעבוד על OS X. כשזה כולל סטאף של C, אתם לא יכולים, הוא לא ייתן לכם. עדיין make sense לבנות אותם אם יש לכם סביבת פרודקשן שאתם יודעים מי המערכות הפעלה, אז כמובן שזה יחסוך לכם הרבה מאוד זמן, אתם לא תצטרכו לקמפל את זה על כל מכונה, אבל אתם לא תוכלו להפיץ את זה out of, ככה, לקהל הרחב. כן, האמת, אני ניסיתי לעשות איזשהו דמו להדגים איך זה נשבר, ואני קצת נכשלתי, אז אולי הדבר הזה לא כזה מפחיד כמו שהם אומרים את זה, אבל עצם העובדה שאי אפשר לראות את זה לפייפי, אני לא אתווכח עם אנשים שמבינים בסיסטם הרבה יותר ממני. יש פה שאלות? כן. אז עדיין, למרות מה שאמרת עכשיו על הלינוקס, בלי קשר, הוויל יודע עדיין גם לקחת את ה-requirements שלו ולמשוך את זה מהאינטרנט, או שהוא לא יודע, הוא יודע גם לקמפל כמו עוד, אני לא מה שצריך לי... אמרת שאחד מהיתרונות של הוויל זה שאתה יכול להכניס בו חבילות מקומפלות כבר. כן. וגם את כל התלויות שלך. השאלה אם גם אתה יכול ליצור חבילה רזה ושימשוך את התלויות שלו. אז זהו, אז כשהוויל הוא תמיד, הוא כאילו כולל רק דיסטריביושן אחד, זה לא שהוויל כולל כמה פאקג'ים. כל וויל זה דיסטריביושן אחד, אבל כשאתה, האמת אני, יש לי עכשיו כמה דקות, אני אדגים בקצרה איך יוצרים וויל, רק שנייה, ואתם תראו את זה פשוט בלייב.
סבבה. אז אוקיי, אז אני פשוט אני פשוט אבנה וויל של פרמיקו והוא ימשוך את זה מפייפי, ימשוך את ה... אם יש וויל, אם הוא ימשוך אותה מפייפי, ומה שצריך לקמפל הוא יקמפל לי, ואתם תקבלו את הוויל ואת כל הדפנדנסיס שלו פה בספרייה. אז אני רק משתמש בנו קש, כי אני רוצה להראות ממש את הזמן ושאני לא אשתמש בקש של מה שכבר יצרתי. סבבה. אז אם אתם יכולים לראות, אז שתי הראשונים הוא ישר מוריד ווילים, הוא לא מוריד לי את ה-source distributions, הוא מוריד לי שתי ווילים, בלה בלה בלה, ואז שהוא מגיע לפי קריפטו, פה הוא צריך לעשות עבודה. אוקיי, אז הנה הריצה של setup py, הוא מתקין מריץ bdist wheel, ובסוף יצרנו, נוצרת ספרייה שנקראת wheelhouse, ותוך ה-wheelhouse, כאילו זה בדיפולט wheelhouse, כמו שאתם יכולים להגיד מה שאתם רוצים, אבל... רגע. אוקיי, אז הנה, אז יש פה שתי דפנסיס של כאילו פרמיקו, דפנסיס אחד, ה-ACDCA, ופי קריפטו שזה דפנסיס שני, וכמו שאתם רואים פה, הדבר הזה, זה קומפל. פה יש דברים שהם ספציפיים לפלטפורם של macOS 10.10, 64 ביט, ואני, לסיום אני רק אראה את ה-shared object הזה בפנים. אוקיי, הנה כל ה SO שזה בעצם זה מה ש זה התוצר של מה שקימפלנו. הוויל הזה הוא קודם כל הוא קשט אצלי עכשיו לוקלי, פעם הבאה אם אני אריץ את זה בלי צורך העניין, אם אני אריץ את זה בלי נו קש, הוא אפילו לא יעשה עבודה, כי כבר יש לי, הוא כבר שומר את זה בקש, בום, הוא לא צריך לעשות עבודה כפולה. אני חושב ש... כן, עוד מישהו? לא. אוקיי, סבבה, אז תודה רבה, ו... of course we're hiring, אז כאילו אם אתם מעוניינים לשמוע, דברו איתי או עם ניר, זהו, תודה רבה לכם.